גם אם אני אתאמץ נורא, ואני מתאמץ נורא עבור כל לקוח, ואני אביא לו את המשכנתה הכי טובה במדינת ישראל, זה עדיין תהיה משכנתה מחורבנת. אנחנו בתקופה שאנחנו חייבים להיות מאוד מאוד יצירתיים כדי לדעת איך לעזור ללקוחות שלנו. אז למשל, אני כבר שנה בערך מבין שגם אם אני אתאמץ נורא, ואני מתאמץ נורא עבור כל לקוח, ואני אביא לו את המשכנתה הכי טובה במדינת ישראל, זה עדיין תהיה משכנתה מחורבנת. זה עדיין תהיה משכנתה שאני לא ארצה שהלקוח יישאר איתה לאורך שנים קדימה. וזו משכנתה שבוודאות אני יודע שבשלב מסוים הלקוחות ימחזרו. ולכן קיבלתי החלטה שכל לקוח שלוקח דרכי משכנתה חדשה, מקבל מחזור עתידי ללא עלות נוספת. כלומר, ככה אני יודע שהלקוח תמיד, בכל נקודת זמן, תהיה לו את המשכנתה הכי טובה שיש, שתשרת את האינטרסים שלו. שלום, אני אביב עוזרי, יועץ משכנתאות מזה קצת יותר מעשור. עושה גם בייעוץ משכנתאות, כל סוגי המימון, מהכי קטן עד פרויקטים מאוד גדולים, וכמובן ליווי של כלכלת משפחה ולקחת משפחות לצמיחה כלכלית. אביב עוזרי, משכנתאות, פתרונות מימון וליווי כלכלי.